היי, קוראים לי דניאלה. עשיתי פסיכומטרי פעמיים כבר, באחד המכונים הגדולים במדינה. הרגשתי מהמכון הזה שלא באמת מעניין אותם קצב ההתקדמות שלי, לא אכפת להם אם אני מגיעה לכיתה, אם אני עושה שיעורי בית, אם אני לומדת מילים. הרי כבר שילמתי את הכסף על הקורס, אז אם אני לא מצליחה זה כבר בעיה שלי. אמנם כן השקעתי בפסיכומטרי הקודם שלי, אבל עדיין לא הוצאתי את הציון הדרוש לרפואה. שמעתי על משה דרך חברה שהמליצה לי ממש לבוא ולנסות אצלה. גיליתי שהמצב אצל משה הוא לגמרי לגמרי הפוך. יש מישהו שבאמת באמת באמת עוקב אחריך, שבודק שעשית את שיעורי הבית, הוא בודק את ההספק שלך. יש תוכנית מאוד ברורה וספציפית לכל אחד, מה הוא הולך לעשות היום, מה הוא הולך לעשות מחר, מה התוכניות לשבוע הבא. היא מאוד מאוד דינמית גם, כי זה על פי הצרכים והיכולות של כל אחד. זה מתמקד בחסרונות של כל אחד, כלומר, אם אתה צריך יותר השקעה בכמותי, אז אתה תשב הרבה יותר על הכמותי. יש מישהו שתמיד בודק אותך, בודק מה המצב שלך, אם עשית שיעורי בית, אם למדת מילים, מה המצב של הסימולציות והציונים, מתחקרים את הסימולציות ביחד, בודקים באמת איפה אפשר לשפר עוד. אין דבר כזה לא להגיע לתרגולים, אין דבר כזה לפרוש, אין דבר כזה להפסיק באמצע, אין דבר כזה. יש מישהו שתמיד, תמיד, תמיד דוחף אותך קדימה. מה שמצד אחד יודעת להיות החברה הכי טובה שלך, לתמוך בך ולעודד אותך כשאתה זקוק לזה. ומצד שני, היא גם יודעת להיות קשה איתך, היא יודעת להתעקש ולדרוש ממך למידה נכונה על מנת שבאמת תוכל להוציא את הציונים שאתה צריך. אחרי שסיימתי ללמוד אצל משה, הוצאתי ציון באמת מספיק לרפואה, אחרי ניסיון אחד. אני רואה איך יום-יום מגיעים לפה אנשים ללמוד, איך הם באים לפה מבולבלים בהתחלה, ובאמת כאילו לא מבינים מה נפל עליהם, ולאט לאט אחרי חודשים הם באמת מוצאים ציונים מדהימים, עוברים אפילו את מה שהם ציפו שהם יעשו, ובאמת מצליחים פה. אני באמת מתקשה להבין איך שאר המכונים בישראל לא מלמדים לפי השיטה של משה. השיטה הזאת מדהימה ומאוד מאוד יעילה, ולכן אני ממליצה בחום לכל מי שרוצה להוציא ציון גבוה בפסיכומטרי לבוא וללמוד פה.